ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לרפואת מירב בת שושנה, רפואה שלמה מהרה, הצלחה למולוקן בשה בן מדנקיה, שהחתונה תהיה כשרה ויזכו לילדים צדיקים. משפחת בניטה, הצלחה בכל, ולעילוי נשמת הוריי היקרים וחמים ונוחתם עדן. בפרשת השבוע אנחנו שומעים את הפסוק הבא, ותירנה המיילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. מובא בגמרא בשבת למד א', קבעת עיתים לתורה, כשאדם מגיע לבית דין של מעלה שואלים אותו, קבעת עיתים לתורה, האם היה לך זמן קבוע בל יעבור, שאתה קבעת זמן ללמוד, ואפילו אם הזדמן לך רווח גדול, אתה לא הפסקת את הלימוד בגלל זה, אלא זה זמן שהוא גזול לטובת התורה. זאת שאלה שישאלו כל אחד קודם כל בפתיחה, קבעת עיתים לתורה או לא קבעת? ציפית לישועה? ציפית לישועה, אין הכוונה לשבת במרפסת ולחכות. זה לא כמו אם סיסרה שנשקפה בעד החלון ותייבא, אלא ציפית לישועה, פרשו של דבר, היית גם מוכן לקבל פני משיח, ודאגת גם להביא לימות המשיח. פלפלת בחוכמה, לא רק למדת, אלא גם פלפלת בחוכמה. יש איזה רב מפורסם, שלא נזכיר את שמו, שהוא אומר שהספרדים לא נהגו בפלפול. אז מה השאלה הזאת, פלפלת בחוכמה? בכי חכמי ספרד לא פלפלו בחוכמה? הבנת דבר מתוך דבר? אומרים זה לא מספיק. אתה צריך ללמוד להיות חכם, אתה צריך גם להבין דבר מתוך דבר. לא הכל כתוב. יש כללים, יש פרטים, יש דימוי מילטה למילטה, ויש הקשים, יש דרכי לימוד. הבנת אבל דבר מתוך דבר או לא הבנת? כל זה תובעים מכל בן אדם שיענה כן, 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 ויעמוד במבחן. וזה משבע מידות שביקש יתרו ממשה רבנו, שיחפש אנשים עם מידות כאלה, ביניהם חכמים וידועים ונבונים, ונבונים לא מצא. לא מצא משה רבנו נבונים. אז פה כתוב, שואלים כל אדם, הבנת דבר מתוך דבר? זאת אומרת, אדם שהגיע לדרגה של מי שלא מצא משה רבנו במדבר. זה מעלה גדולה, לא? אבל מסיימת הגמרא ואומרת, ואפילו האחה, אי יראת השם אוצרו אין. ואם לאו, לאו. כל המידות הנפלאות והטובות וכל המעשים הגדולים, הכל זה טוב ויפה, אבל זה עדיין לא מספיק. צריך שיהיה יראת השם אוצרו. זאת אומרת, צריך להיות אוצר מקום שבו יהיו מאוחסנים כל המידות האלה. והעיקר העיקרים זה היראת שמיים. משל האדם שאמר לשלוחו, עלה לי קור חיטין לעלייה, ועלה, שאל אותו, נתת בהם קו חומתין, שזה ארץ מלאכה
שהיא משמרת את הפירות שלא יתליעו לפי רש"י? האם נתת? אמר לו לא. אמר לו מוטב שלא העלית. חבל שעלית בכלל, הכל יירקב. אם אין יראת שמיים שהיא תשמר, אז לא שווה שום דבר. כלום, חבל שעלית. חבל שלמדת תורה בכלל. באורחות צדיקים מביא שלוש דרכות של יראת שמיים. יראת שמיים הראשונה זה שאדם עושה תורה ומצוות בגלל שלא נעים לו מבני אדם, הוא ירא מהם. הוא ירא מבני אדם, מה יגידו, שמה הוא לא דתי, הוא לא שומר מצוות, הוא לא זה, אז כלפי חוץ הוא עושה את כל מה שצריך, אבל זה נובע מיראת המקום, מיראת האנשים. על אלה נאמר, חוסים בך נגד בני אדם. הם רק חוסים בשם, רק נגד בני אדם, לפניהם. זה דרגה לא טובה, דרגה גרועה. כי זה ירא מבני אדם. דרגה שנייה זה ירא מחמת העונש. הוא פוחד, שמע שיש דינים קשים, גיהנום וכו' וכו'. והוא פוחד מזה, הוא לא רוצה להסתבך עם הקדוש ברוך הוא, לא רוצה עונשים, לא מחלות בעולם הזה ולא צרות לעולם הבא, הוא ירא מהשם. אז הוא ירא מהעונש, אבל הוא לא ירא את השם. הוא לא עושה את זה בגלל יראת השם, אלא הוא לא רוצה לקבל מכות, לא רוצה לקבל עונש. זה עדיין לא המדרגה. המדרגה האמיתית זה אדם שיש לו יראת אלוקים, שהוא ירא את האלוקים, והוא עושה את רצונו בגלל שהוא ירא מפניו, לא מחמת העונש. יש אלוקים, צריך לשמוע בקולו, הוא ברא אותי, הוא עשאני, אני חייב לו, אני צריך לעשות כל מה שהוא אומר לי. עד כדי שיגיע לדרגה של יראת הרוממות. שהוא ירא את השם מחמת רוממותו, ולא מחמת הפחד ממנו. כמו שאם רואים מלך שיוצא ברחובה של העיר, אז יש יראה של רוממות, של הכבוד שלו. לא מפחדים ממנו שהוא ירביץ. פוחדים פחד של יראה מהכבוד. מרתעים, פוחדים להתקרב יותר מדי קרוב. אז דרגת יראת שמיים היא מדרגה יותר גדולה מכל. לכן חביבים מאוד בעיני הקדוש ברוך הוא אלו העוסקים ביראת שמיים. חכמים אומרים שאין לה קדוש ברוך הוא בעולמו אלא יראת שמיים. כי מה השם שואל מעמך? כי אם לירא. וכמו שרש"י זיכרונו לברכה אומר שם, מה זה יראת השם? היא אוצרו. היא אוצרו. היא העיקר החשוב בעיניו לאצור ולעשות סגולה לזיכרון. הקדוש ברוך הוא, הדבר הכי חשוב בעיניו זה לאצור ולעשות סגולה לזיכרון כדי שישלם שכר טוב ליראים לפניו. ומה לנו ראיה מפורשת יותר מזה, שקניית היראה הוא לבקש תחבולות ועצות על ידי לימוד המוסר בהשכל ודעת, שירגיש יראת שמיים בליבו כיראה חושית ואינה נקנית על ידי תורה בלבד. אם תלמד תורה כל היום, כל השנה, כל החיים, אין עדיין ביטחון שאתה תקנה יראה.
יראה קורנים על ידי מוסר. אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין לו. איזה תורה ברא הקדוש ברוך הוא תבלין? אומר החפץ חיים במשנה ברורה, תורת המוסר. רק תורת המוסר, לימוד המידות, דרך ארץ, זה המתכון ליראת שמיים. בלי מוסר אדם לא יוכל להגיע ליראת שמיים. בודדים יכולים, גדולי עולם, אבל אנשים רגילים לא יכולים. אי אפשר בלי מוסר. וזה מפורש לא על ידי תנועת המוסר. זה לא התחיל אצל רבי ישראל סלנטר, זכר צדיק ברכה. אלא זה כתוב בירמיהו הנביא בפרק ב', וכך תרגם יהונתן בן עוזיאל על הכתוב, ותופסי התורה לא ידעוני. תופסי התורה זה דרגה בחירה גדולה מאוד. תופסי התורה זה אנשים שלא עוזבים את התורה. עץ חיים היא למחזיקים בה. אז אם מדובר על תופסי התורה, איך אפשר לומר לא ידעוני? אז מה הם עשו בתורה? אם הם למדו תורה ותפסו תורה, איך אפשר להגיד בפסוק הנביא אומר לא ידעוני? השם שולח את הנביא להודיע לעם ישראל שאתם אלה שתופסים את התורה לא יודעים אותי. מתרגם רבי יונתן בן עוזיאל, ומלפי אורייתא לא אליפו למידה דחלתי, ולומדי התורה לא למדו לדעת יראתי. זאת אומרת, אפשר ללמוד תורה בלי יראה. לומדים, מתפלפלים, סוגיות יפות, ראשונים ואחרונים, הלכות, כללים, נפלא. אתה יודע את החומר. זה אומר שיש לך יראת שמיים? לא. אומר מפורש, ותופסי התורה לא ידעוני, לא למדו יראה. רואים מפה שלימוד היראה זה עניין בפני עצמו חוץ מלימוד התורה. אז איך לומדים יראה? היינו מוסר. כשלומדים ספרי מוסר, שערי תשובה, סילת ישרים, רוחות צדיקים, רבנו בחיה ועוד. כמו שהודיע אותנו שלמה המלך עליו השלום בפסוק, לדעת חוכמה ומוסר. מה, חוכמה זה לא מוסר? אין מה חוכמה מוסר? למה צריך להגיד חוכמה ומוסר? אלא על ידי חוכמה תהיה לך יכולת לבוא לחוכמת היראה שהיא נקנית על ידי המוסר. כמו שכתוב במלאכי ג', אז נדברו יראי אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר לפניו, ספר זיכרון לפניו, ליראי אדוני ולחושבי שמו. רש"י מסביר מה זה אז נדברו. אז נדברו איש אל רעהו, זה מדובר על הדור הזה, בדור האחרון. מה זה אז נדברו? אומר הקדוש ברוך הוא, ואני לא נשכחו דבריכם מלפניי, ואף על פי שאיני ממהר להשיב גמול, כי הקשבתי ושמעתי וציוויתי לכתוב להם ספר זיכרון,
והיו לי דבריהם מקוימים ליום אשר אני עושה סגולה אשר עצרתי והנחתי לשלם בו גמולי, שם אראה אתכם מה בין צדיק לרשע. רש"י מסביר מה זה אז נדברו, אומר אני לא שוכח את הדברים שאתם דיברתם ביניכם יראי השם. יראי השם מחושבי שמו. אלה שחשבו על שמו של הקדוש ברוך הוא שעשו לשמו ולא עשו לשמם. אז הוא אומר אני לא שכחתי את הדברים שלכם. הם רשומים לפניי. נכון, אני לא ממהר להשיב שכר מיד לשלם על המקום. זה יכול להישאר עד הדור האחרון. אבל הקשבתי, שמעתי וגם ציוויתי לכתוב ספר זיכרון והדברים שלכם שדיברתם ותכננתם איך לעשות הרצאות, להפיץ דיסקים, איך לקרב את עם ישראל לאבים שבשמיים, כל מה שתכננתם ורציתם ועשיתם, הכל כתוב בספר הזיכרון והדברים מקוימים ליום אשר אני עושה סגולה אשר עצרתי. יש לקדוש ברוך הוא עוצר מלא מוכן לתת שכר, והנחתי לשלם בו גמולי, אני אשלם לכם גמול גדול מאוד לעיני כל העולם, ואז יראו מה בין צדיק לרשע. לא מי שלמד יותר יהיה צדיק, לא. מי שהיה לו יראה יותר, מי שהיה ירא מלפניי. ספר זיכרון ליראי השם ולחושבי שמו. לא כתוב ללומדים, לתלמידים, לחכמים, לגאונים. ליראי השם ולחושבי שמו. והנה אין שכחה לפני כיסא כבוד השם יתברך. אז למה צריך לכתוב ספר זיכרון לפניו? אלא להראות את הפלגת השכר, כמה שכר מחכה, שצריך לכתוב ולכתוב ולכתוב כל דיבור ודיבור שדיברו בשביל לעשות יותר. כמו קהילות פז, שמדברים לבנות עוד ועוד ועוד בתי כנסת, בעזרת השם גם מוסדות וכו' וכו', ועוד לקרב יהודים ועוד ועוד ועוד, זה הכל נרשם. גם דברים שלא יצאו לפועל מחמת אונס או אי יכולת, הכל נרשם. אז נדברו, לא אז עשו, עוד לא עשו, רק נדברו, כבר כתוב במדרש על שלמה המלך עליו השלום, שנשב היטו את לבבו. אז חכמים מסבירים שנשב באמת לא היטו, כי הוא לא נטע אחריהם. אז למה כתוב היטו? הביזיון הגדול זה עצם זה שהציעו לו הצעות להטות את לבבו. משל למה? אם יבוא אחד לרב קנייבסקי ויגיד לו, תשמע, יש איזו הזדמנות לעקוץ באיזשהו מקום, לקחת ככה, ככה, ככה כסף, אתה רוצה לבוא איתי? יעלה על הדעת כזה דבר שיבוא בכזאת הצעה לרב קנייבסקי? זה נקרא שיבואו להטות אותו וכי הוא ינטה? אבל אצל שלמה כתוב שנשב היטו, הם ניסו, הם לא הצליחו, אבל עצם זה שעלה בדעתם שאפשר לבוא לשלמה ולדבר איתו על דברים האסורים על פי התורה, שזה היה עמדת העבודה זרה שלהם והוא לא מחה בהם וכו', זה דבר שנקרא כבר גנאי גדול שאין כדוגמתו, וזה נכתב בתורה.
חכמים אומרים כל האומר ששלמה המלך חטא אינו אלא טועה, כי הוא לא חטא. אבל עם כל זה מה אמרו חכמים גם? אמרו נוח היה לשלמה להיות גורף בבין, ולא נכתב עליו המקרא הזה. איזה מקרא? נשב היטו את לבבו. מה זה היטו? המילה הכי מגונה בפסוק זה היטו, שלוש אותיות. היטו. היה עדיף לו להיוולד גורף בבין. אתם היום לא יודעים מה זה גורף בבין. פעם חוץ מכבודכם השירותים זה לא היה כמו היום, פותחים את המים זה עובר, זה נשאר. היה בור באדמה, הכל נשאר, מתאסף. יש מי שבא ואוסף את הכל, מוציא את זה, זורק באיזשהו מקום, ממשיכים להשתמש באותו בור. זה גורף בבין. היה נוח לו, כל ימיו שיהיה גורף בבין, לא יהיה שלמה ולא מפורסם ולא מלך ולא כלום. ולא יכתב עליו שלוש אותיות, היטו. אז מפה אפשר להבין כמה זה גנאי שכתוב על מישהו בכתב, ועוד בתורה שהיא נצחית. עד שכדאי להפסיד את כל המלוכה, ולא לשבת על כיסא ישראל, כאשר דיבר השם. ולא די זאת, אלא כדאי גם להיות גורף בבין. יותר ממה שיכתב עליו לשון של גנאי. עכשיו מפה נלמד, אם מילה אחת היטו, זה כזה גנאי שכדאי להיות כזה, אז כתוב שמידה מרובה, מידה טובה מרובה פי 500. זאת אומרת, אם מישהו מטה את חברו לדבר מצווה, אפילו לא הצליח. כמה שכר מגיע לו? זאת אומרת, אדם צריך להבין, לשון אהבה וחיבה שנכתב בתורה, כמה גדול השכר על זה. אז עכשיו בואו נראה כמה אהבה וחיבה הקדוש ברוך הוא בזבז מילים ואותיות בפסוק. אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו, ליראה אדוני ולחושבי שמו. מה יושב ומקשיב הקדוש ברוך הוא? מה מדברים היראי שמיים שיש לו בעולם? הבודדים האלה שיש לו, אותם הוא רוצה להקשיב, לשמוע ולכתוב את הספר שממנו הוא עוצר להם שכר עצום לעיני כל העולם, שייתן להם ויראו מה ההבדל בין צדיק לרשע. ועכשיו בואו תראו עד איפה הדברים. החכם שבחכמים והמופלא שבגאונים, הלא הוא רבנו סעדיה גאון שחי לפני כאלף שנה, שעליו אמר רבי אברהם אבן עזרא, גם הוא מן הראשונים זיכרונו לברכה, שכל מקום שנאמר הגאון סתם, הכוונה עליו על רבנו סעדיה גאון. בתקופת הגאונים, רב היה גאון, רב שריר הגאון, כל הגאונים שהיו, כשאומרים רק את המילה הגאון, מתכוונים לרבנו סעדיה גאון. בדורות האחרונים זכה לכינוי דומה, הגאון מווילנה. כשאומרים הגאון, הגאון, מתכוונים לגאון מווילנה. והגאון מווילנה, עם כל גדלותו, אולי אפשר להגיד שהוא הגיע
אולי, אולי קרוב להרמב"ן. אולי. אבל לא להרמב"ם. זה הגוהן. שהוא היה מלאך, מלאך אלוקים. היו יורדים אל המלאכים, היו יורדים אל הנשמות של תנאים קדושים, היו לומדים איתו תורה. אז מי זה היה הגאון, רבנו סעדיה גאון? ומה הוא אמר? הוא אמר הערה אחת. תשמעו איזה הערה. אם ביציאת מצרים, שנאמר רק שתי אותיות, וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, דן כמה זה? שתי אותיות. וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, זאת אומרת עם ישראל מצרים עבדים, 210 שנה, והם יעבדו שם את הגוי את המצרים. אבל אני אדון את המצרים. ואיך הוא כתב את זה בתורה? בשתי אותיות. וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. כמה ניסים ונפלאות זכו ישראל על שתי אותיות האלה. עשרת המכות ויציאת מצרים, אחר כך קריעת ים סוף וכל מה שהיה במדבר. וואי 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 וואי. וכמה מכות קיבלו המצרים. וואי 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 וואי. זה בשתי אותיות. דן אנוכי. אז אם בשתי אותיות כל כך הרבה ניסים ונפלאות, לימות משיח, אתם יודעים כמה כתוב טובות שיהיה לנו? פרקים שלמים! פרקים שלמים כתוב בנביאים, פרקים שלמים ובתורה עצמה. כמה מגיע לנו שכר לימות משיח? אז אם שתי אותיות הביאו את כל הניסים של יציאת מצרים, אז כל הפרקים האלה מה מחכה לנו? זה מה שאמר רבנו סעדיה גאון. תלמדו משתי אותיות הכתובות בתורה, כמה ערכן, כמה הן שוות. תראו שלוש אותיות היתו, כדאי להיות גורף בבין כל החיים. אז תארו לכם שכתוב טובות והבטחות בתורה, ולא פסוק, ולא פרק, אלא פרקים. כמה, כמה, כמה שכר מגיע. אז אם כן נקל להבין השתוממות הנוראה שמשתומם אדם על דברי ריבוי ההפלגה של אהבה שנכתב בתורה, ורואים מקראות מלאים כמו זה שלמדנו עכשיו, אז נדברו יראה אדוני איש אל רעהו, לחזק זה את זה, בהשכל, בדעת, שתתיישב בליבם האמונה, ההשגחה, היראה. והקדוש ברוך הוא שומר הברית והחסד, ליראה השם ולחושבי שמו. ואנחנו צריכים שמחלקם יהיה חלקנו. אז צריכים להתחבר ליראה אלוהים, שיראים את השם וחושבים כל היום על שמו הגדול, שיתרבה כבוד שמיים בעולם. לרומם את האמת ולהשפיל את השקר. כמה שכר מחכה להם? טוב, עוד נקודה אחת שאני רוצה לעורר, אבל אני כבר חייב להוריד את המעיל המחם. יא ביי. מפורש בפסוקים שמרים ויוכבד לא עשו כפקודת פרעו להרוג את הילדים בגלל יראת שמיים
ורואים שהן היו זקוקות ליראת שמיים כדי לא לעשות מעשה שהוא רע בתכלית. מה ביקש מהם פרעה? להרוג את הילדים. בשביל דבר כזה צריך יראת שמיים? צריך להיות טיפה טיפה אנושי בשביל לא לעשות כזה דבר. צריך בשביל זה יראת שמיים? ותירנה המילדות את האלוהים ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים? רבנו יונה כותב בשערי תשובה, פרק ג' סימן ת', עיקר השכר הוא במצוות עשה. כשאדם עושה מצוות עשה, מברך ברכת המזון, מתפלל, קורא קריאת שמע, מצוות עשה, מתעטף בתלית, בתפילין, כל מצוות עשה. אז עיקר השכר שמקבלים זה על מצוות עשה. וזה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה בקידוש למתת, ישב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה. אם אחד הזדמנה לו עבירה לעבור והוא לא עבר, היה לו הזדמנות להיות בחנות, הבן אדם יצא, קופה פתוחה, יכול היה למשוך שטר. הוא לא עשה. ישב ולא עבר עבירה, נותנין לו שכר כעושה מצווה. למה הוא מקבל שכר? משום שקיים מצוות עשה של את אדוני אלוהיך תירא. מה גרם שאתה לא לקחת את השטר? כי אתה ירא את האלוהים. על זה אתה מקבל שכר. על לא תעשה לא מקבלים שכר. לא עשית כלום. אבל כתוב ישב ולא עשה, לא עבר עבירה, נותנים לו שכר כמי שעושה מצווה. אבל הוא לא עשה מצווה, הוא רק נמנע. אז למה הוא מקבל? הוא מקבל על זה שהוא קיים מצווה של את השם אלוהיך תירא. בזה שהוא פרש מן העבירה מחמת יראת שמיים, כי כל תיעוב של הרע זה בא מיראת שמיים. אם הוא לא משך את השטר כי הוא ראה שיש מצלמה, הוא לא יקבל שכר. אם אין מצלמה ואין חשש ויכולת לקחת ולא לקחת, זה מפני יראת שמיים. על זה תקבל שכר. למה? כי הכלל אומר שכל תיעוב של רע בא מיראת שמיים. אדם שלא מתעב רע, אין לו יראת שמיים. אדם שיכול לשמוע זמר כמו שווקה, אחרי שהוא אמר שאבא שלו בעצמו כבר תיעב אותו וזרק אותו מהבית, הוא יכול לשמוע אותו היום, אין לו יראת שמיים. כי הוא לא מתעב את הרע. אוהבי השם שנאו רע. כתוב בפסוק. מי שאוהב השם שונא רע. איך אתה יכול לאהוב את מה שהשם שונא? אין לך יראת שמיים. ובאמת גם במצוות עשה, גם כשמשלמים שכר על מצוות עשה, יסוד השכר ומחמת יראת שמיים שבקיום המצווה. וזה מוכח מהפסוק במשלי, פרק י' ג', וירא מצווה הוא ישולם. למי משלמים? למי שעשה מצווה מיראת שמיים. וירא מצווה הוא ישולם. לא ירא עבירה. לא ירא מעבירה. אלא ירא ועושה מצווה, הוא ישולם. לא כתוב עושה מצווה, הוא ישולם, אלא כתוב וירא מצווה. אפשר שזה מצד הסברה של התוספות בקידוש נמד א', בזה שכתוב שגדול המצווה ועושה
ממי שאינו מצווה ועושה. מהטעם שהוא תמיד דואג לבטל את יצרו ולקיים מצוות בוראו. למה מי שמצווה ועושה הוא יותר גדול ממי שלא מצווה ועושה? מי שלא מצווה ועושה זה נקרא אצלנו מתנדב. ואנחנו מעריכים את המתנדבים יותר מאלה שחייבים. אחד מתנדב במדע, אנחנו אומרים, תשמע, כל הכבוד לו, בן אדם, במקום לשבת בבית ולאכול ולשתות ולשחוק, הוא הולך ובדרכים נוסע ממקום למקום להציל אנשים בהתנדבות. אז אנחנו מבינים שהוא עדיף על מי שמצווה לעשות את זה. מי שעושה את התפקיד בשכר נגיד. התורה אומרת לו, מי שמצווה הוא גדול יותר ממי שאינו מצווה. כי מי שמצווה יצר הרע לא רוצה שיעשה את הציווי. וכיוון שהוא צריך להתנגד ליצרו הרע שלא רוצה שיקיים את הציווי, אז רק מיראת שמיים שיש לו הוא עומד מול יצרו ומתגבר עליו. אבל מי שלא מצווה, יצר הרע לא אומר לו אל תעשה. הוא לא חייב בכלל. למה שהוא ימנע אותו? בכלל לא חייב. את מי הוא רוצה למנוע יצר הרע? אתה חייב. לכן גדול המצווה יותר. אבל מזה מה אנחנו לומדים? לומדים מזה עצמו שיראת שמיים בקיום מצווה מגדיל את המצווה עד שאדם קבל הרבה הרבה יותר שכר. כי אמרנו למה? יצר הרע מתנגד ואתה נלחם בו. מכוח מה אתה נלחם בו? מכוח יראת שמיים שבך, שאתה רוצה לעשות את ציווי הבורא. ואמרנו שגדול מי שמצווה יותר ממי שאינו מצווה. פירושו שמי שעושה מתוך יראת שמיים מקבל שכר הרבה יותר ממי שעושה בלי יראת שמיים. בפסוק זה גם מפורש פה בפרשה אצלנו, בפסוק כי יראו ויתב אלוקים את המילדות, השם מטיב עמם וירא בעם. הרי שהשכר לא ניתן להם, למרים ויוכבד, עבור זה שלא עשו את המצווה של פרעה ועבור זה שהם סיכנו את עצמם על ידי זה. גם לא מגיע להם שכר בעבור ותחיינה את הילדים. על ידי זה שסיפקו להם מים ומזון. לא רק שהם יחיו אותם וילדו את החיות, את היולדות, הם גם דאגו להם למזון ושתייה. בזה הייתה להם סירות נפש כפולה. אבל לא על זה הם קיבלו את השכר. הם קיבלו את השכר על היראה שהייתה להם. בשכר היראה, כמו שאומר רש"י, הם זכו לטובות נצחיות, בתי כהונה ומלכות, וגם לחוכמה. ממרים יצא בצלאל בן אורי בן חור שהקים את המשכן, יצא ממנה דוד המלך, ומיוחבת, האימא של מרים, יצאו משה ואהרון, בתי כהונה ולוויה ומלכות וחוכמה. כל זה הם זכו בזכות ותירנה מילדות, לא על המסירות נפש, לא על הסכנה, לא על זה שהם לא שמעו לפרעה, לא! על היראה הם קיבלו. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לך במדרש, ומהיכן זכה בצלאל לכל החוכמה הזאת, שהוא ידע להעמיד את המשכן כמו שבשמיים הכל עומד למעלה, בזכות מרים, שנאמר ויעש להם בתים, ומרים נטלה שכרה בחוכמה שהיא עמידת בצלאל
וזכתה מרים לחוכמה. למה? כי שכר היראה הוא חוכמה. הן יראת אדוני היא חוכמה. הן בלשון יווני זה אחת. אז אחת היא היראה, היא החוכמה. שהיראת שמיים מביאה חוכמה. לכן היא זכתה שיצא מנה בצלם. הניסיון של העקדה היה הניסיון הגדול ביותר בעולם. העמידה של אברהם אבינו בניסיון הזה הייתה פעולה גדולה ביותר, שהרושם הגדול קיים לעד. בזכותה אנו מבקשים לזכות בדין כל ראש השנה. וכמו שאנחנו אומרים בזיכרונות, כל זמן שאחד מזכיר את הפסוק ושחט אותו, מעיד אני עליי שמיים וארץ שהקדוש ברוך הוא זוכר העקדה. ועוד כתוב במדרש, מאכלת שישראל אוכלין בשכרה, המאכלת שלקח אברהם, והמקדש נבנה בהר המוריה, במקום של העקדה, שם היה העקדה, בהר הבית, בהר המוריה. ונתקדש המקום לעולם ולעולמי העולמים, הכל בכוח ניסיון העקדה. ומה נאמר שם? מה מדרגה, מדרגה, מדרגה של אברהם אבינו? אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. הרי המסקנה העליונה של הניסיון היותר גדול בעולם זה היראה, כי היראה היא הכתר של הכל. היינו אומרים, שואלים אותנו, תגיד לי, מה הוא עמד פה בניסיון? אברהם גילה את אהבתו לבורא בצורה יוצאת מגדר הטבע והרגיל. למסור את בנו אהובו יחידו. זה אהבה שאין כדוגמתה, אהבת הבורא. מה השם אומר? אומר לו יראה. והיראה היא השורש לסור מן הרע בתכלית גם לגדולי עולם. וגם למעשים היותר גבוהים והקדושים של האבות שלנו, ולפעולה הגדולה ביותר בבריאה שהייתה עקדת יצחק. ומה כתוב בילקוט שמעוני? על גדלות העקדה כתוב כך, שניהם מביאים את האבנים, שניהם מביאים את האש, שניהם מביאים את העצים. אברהם דומה כמי שעשה חתנות לבנו. יצחק דומה כמי שעשה חופה לעצמו. בעשייה כזו, הלא היא מתכלית האהבה, אך היסוד היה היראה. למה? כיוון שהיו טענות של השטן. השטן בא והקשה קושיות וניסה להנית אברהם ואת יצחק מללכת לבצע את העקדה. והייתה לו קושיה חזקה. הוא אמר לאברהם, אתה טועה, זה לא הכוונה של הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לך את זה בשביל שלא תעשה את זה. הרי הוא אמר לך כי ביצחק יקרא לך זרע. אז איך התקיים ההבטחה הזאת שביצחק יקרא לך זרע אם אתה הולך לשחוט אותו?
וזה גם סתירה לכל מהלך חייו של אברהם אבינו, הרי הוא שכנע את כל עובדי העבודה זרה שיפסיקו להקריב את הבנים שלהם לעבודה זרה, כי היו מקריבים את הבנים שלהם לעבודה זרה. ופתאום הוא הולך ולוקח את הבן שלו, מה שהוא אמר להם לא לעשות, הוא הולך לעשות. ועוד יותר קשה, אברהם הכיר את הבורא וקיים את כל התורה כולה בהכרה, הרי הוא לא קיבל עדיין תורה, הוא השיג אותה בשכלו, הכל, כל מה שיש לנו כתוב הוא השיג בשכלו, הוא ידע את כל סודות העולמות והיצירה, הרי הוא כתב ספר יצירה, ידע תיקון של כל דבר ודבר. אז כל דבר הוא הבין בבריאה, למה זה ולמה זה ולמה זה. ופה הוא לא ראה שיוצא מזה שום תיקון. איזה תיקון? לקחת את הבן, לשחוט אותו. הוא לא ראה מזה שום תיקון. כי הרצון של השם באמת לא היה שישחט. השם אמר לו, והעלה הוא לעולה, רק תעלה אותו. לא התכוונתי תשחט אותו. אבל אברהם חשב והבין שהכוונה ועלה הוא זה על מנת לשחוט. והוא לא ראה בשחיטה שום מציאות של תיקון. ועד רבה ראה שיצא מזה ההפך. חורבן וחילול השם ומה לא. וכתוב שגם אראלים מלאכי השרת צעקו חוצה, והעולמות העליונים היו מזדעזעים מאוד. ועוד אומרים חכמים, אמר לו השטן לאברהם, למחר יטבע אותך הקדוש ברוך הוא, שופך דם אתה ששפכת את דמו של בנך. מה השיב לו אברהם אבינו עליו השלום? אף על פי כן, הטענה שלך חזקה, אבל תדע שאני הולך אף על פי כן, כי מי שיש לו יראה זה מסיר אצלו את כל הספקות. ואחר שכבר קיים מצד היראה, קיים כבר בתכלית האהבה. אבל מה שיבח אותו הקדוש ברוך הוא? ביראה, כי ירא אלוהים אתה. כי זהו התכלית העליונה בתכלית של המעשים שיעשו מצד יראת השם. אדם שיש לו יראת שמיים ומגיע לחתונה, נגיד שהחתונה היא לא מעורבת ברוך השם ואין זמרים פסולים, רק יש שם נבלות וטרפות בהשגחת הבדץ וכולם אוכלים, ובשולחן של המכובדים יושבים הרבנים הגדולים, אפילו הרשלצים, והם אוכלים ומבקשים תוספת, עוד נבילה, אם אפשר גם טרייפה מזה, ואוכלים. ובן אדם נכנס מקהילות פז, והוא לא אוכל. ואומרים לו, אתה משיגנר, אתה יודע איזה טעים, אתה יודע איזה בשר זה. לא טעמת בחיים שלך, והוא לא מעיז לגעת. למה? מי מונע אותו? אף אחד לא נמצא, רק הוא שם. אף אחד לא יראה, אף אחד לא ידע, יכול לשבת בצד. היראה, זה הדבר היחידי שיכול למנוע אותו. אם אין יראה, הוא טורף. כמו כולם שביטנם אלוהיהם. אמרו בספרי, בשופטים י' י"ט, תלמוד מביא לידי יראה. ויראה
לידי שמירה, ושמירה לידי מעשה. היינו שהקיום בפועל מצד הידיעה הבאה מלימוד מביא ליראה. הקיום בפועל מצד הידיעה שבאה מלימוד מביא לידי יראה. זה העניין של הניסיונות שצריך להוציא מן הכוח אל הפועל. לא רק בשביל לברר בלבד, אלא כיוון שצריך להשתמש בריבוי וחיזוק של יראת שמיים לעמוד בניסיון. אם כן, בזה עצמו נקנית ומשתרש את היראה. וזה מה שכתוב, עתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. לכאורה מה שייך ברור אצל הקדוש ברוך הוא שהוא חוקר לב ובוחן כליות, אלא שמידה זו של יראה באופן עצום כל כך מתחדשת באמת במעשה הניסיון של העקדה שהוא צריך להשתמש בה עכשיו. ועל ידי כך מגיע אברהם אבינו למדרגה זו רק אחרי שהשתמש בה בפועל. יש ברוך השם בדורנו זה יראי אלוקים אמיתיים בעלי תשובה. לא יאומן כי סופר, זכיתי להכיר רבים מהם. מדקדקים על קלה כבחמורה. שומעים דבר איסור כהרף עין נמנעים בלי שום פיקפוק. שום היסוס, אין שיהוי. לעומתם, יש חרדים שקוראים לעצמם מלידה, מה שאין כזה דבר, שמלגלגים עליהם. כאילו הגזמתם. כי הם מברכים בכולל ולא מקפידים על אפס קצה מה שהם מקפידים. מה כתוב שיהיה באחרית הימים הגמרא בסנהדרין? ומה כתוב במשנה בסוף מסכת סוטה? כתוב יראה חטא מאסו והאמת תהיה נעדרת ושר מרע משתולל. היה תלמיד חכם גדול בשם הרב עמנואל חי ריקי, זיכרונו לחיי העולם הבא, בעל משנת חסידים, היה מקובל גדול בפייטל לפני כ-300 שנה, חי בצפת, בין היתר, נרצח בסוף ימיו על ידי שודדים. אבל היה תלמיד חכם גדול, כתב כמה ספרים, ויש לו ביאור בספר הון עשיר, זה פירוש על המשניות. והוא מפרש את המשנה הזאת שדיברנו עליה, תשמעו לא יאומן כי יסופר, נכון לסוגיות שאנו מתעסקים בהם בשנה האחרונה בעניין מאכלות אסורות, נבלות וטרפות, שקצים ורמסים. כידוע שיש מי שאמר שלבדוק תולעים זה ביטול תורה. אז בואו תשמעו מה הוא אומר לפני 300 שנה. יראה חטא ימאסו. למה ימאסו יראה חטא? אם הם יראים מן החטא, צריך למאוס בהם? למה למאוס בהם? מתוך שנזהרים הרבה במאכלם, והופכים אותו לראות שלא יהיה בו תולעים או דבר אחר של איסור, כי יראים לחטוא אפילו בשוגג, נמאסים בעיני הבריות הפחותות.
אם אתם רואים אנשים שמזלזלים בבעלי תשובה, שכל ירק, כל פרי, כל קטניה, לוקחים ובודקים ופותחים ומתבוננים, ומפשפשים לראות שאין פשפש בפנים. ותראו אנשים שנמאסים מעיניהם, הם בזים אותם על זה, אלה אנשים פחותים. עליהם אמרה המשנה, שהם ימאסו ביראי חטא. מה זה? להיות יראי חטא זה מעלה. איך אתה מואס במישהו יראי חטא? איך אתה מזלזל ביראי חטא? תזלזל בעבריין, במזיד, ברשע. אתה מזלזל ביראי חטא? אתה דתי? עם מגבעת? ועם חליפה? וגם רב? וגדול? ואתה מזלזל? אין אתה אל האדם פחות, קל שבקלים. מי אומר את זה? המשנה. ממשיך וקושר את המשך המשנה. יראי חטא ימאסו, והאמת תהא נעדרת. מה זה קשור? מפני שמואסים את יראי החטא, שהם מפשפשים במאכלם, והיראי חטא נמנעים לעשות כן בעיני הבריות, כי הם לא רוצים שימאסו אותם. ועל ידי זה אינם יכולים להראות להם משהו אמת, שיש באותו מין מאכל דבר איסור. הרי שזה גורם שהאמת נעדרת. דלא סלקא דעתיו שיהיה אמת. שימצא דבר איסור באותו מין מאכל. אז אלה שחושבים, שאוכלים תמרים, יש רב אחד שנחשב גדול בעיני הציבור, הוא אוכל תמר בלי לבדוק. ברום, לבפנים, לועס ואחרי זה מוציא את הגלעין, ואחר כך מתפלאים, מסתכלים עליו, איך כבודו אוכל ככה בלי לבדוק? אומר, לא, אין פה מיעוט המצוי. וגם לבדוק זה ביטול תורה. אז היראי חטא פוחדים לבדוק ולפשפש בעיני אחרים שלא ילעגו ולא ישחקו עליהם ולא ימאסו אותם, ועל ידי זה האמת נעדרת, כי באמת יש תולעים. לא רק זה, הוא בעצמו כתב בספרו שיש תולעים, אבל עכשיו בא לו לאכול תמר. והוא ממשיך ומסביר עוד המשנה. ותהי האמת נעדרת ושר מרע משתולל. הפסוק הזה מסייע לנו. כלומר, מפני מה האמת נעדרת? מפני שהשר מרע. מי זה שר מרע? זה הירחת שדיברנו עליו. הוא שר מרע. חשוב כשוטה בעיני בני אדם. כשאומר להם דרך משל, במין הזה של הפרי יש תולעים, בתותים יש תולעים. משיבים לו, אתה טועה, מי אמר לך זה? והוא אינו יכול להראות להם העניין בחוש העין ברוב הבדיקות, על כי הוא נמאס בעיניהם, הופכו במאכל ההוא בידיו כמה פעמים. עזב, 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 אל תרד, עזב, עזב, עזב שטיית, עזב, אין פה כלום. כי שר ברע משתולל, הוא נראה בעיניהם שויטה. אתם שומעים? אז זה לא מדובר על החילונים, לא על הרחוקים, זה מדובר על החרדים שמבזים את יראי חטא, אלה שמדקדקים. ומי שיודע על מי אני מדבר, יודע על מי אני מדבר. וזה רק דוגמה. אז ראינו שעיקר העיקרים זה היראה. הן יראת השם היא חוכמה. צריך לעבוד על זה. בלי מוסר לא מגיעים לזה. כל השכר שקיבלו המילדות, לא על המסירות נפש, לא על זה שלא שמעו לפרעו, על היראה הם קיבלו שכר.
כל השכר שאנחנו מפרנסים עד היום, זה מהיראה של אברהם אבינו, אתה ידעתי כי יראה לו כמעטה. היראה. אם אין יראה, כל התורה שלך, חבל שלמדת, כתוב בגמרא בשבת למד א', חבל שעלית. אם אין את המלח שמשמר את התבואה, את הפירות, חבל שעלית, הכל ירקב. תורה שאין בה יראה, זה ריקבון, זה גאווה שרוחה. זה לשם כבוד. זה לא לשמוע יתברך. לכן הפסוק לא אומר, אז נדברו תלמידי חכמים. אז נדברו למדנים. אז למדו בכוללים. כתוב, אז נדברו יראי השם. ועוד פעם חוזר יראי השם, וחושבי שמו. זה מה שצריך בעת הזאת ודחוף. עוד יראי השם. עוד לומדי מוסר. עוד מפיצי תורת השם. עוד מארגני הרצאות. עוד מחלקי דיסקים. על כשרויות, על חיזוק באמונה, על ביטחון, על חזרה בתשובה. והיום אלה שעדיין מחזיקים את המכשירים החכמים במרכאות, יכולים להעביר חומר רב לאלה שרחוקים. שיגור אחד, פוז, והסרט עבר. והוא מקבל פוש ופותח. ונתפס. אז יהודים יקרים, היום בזמן הזה וברגעים האחרונים של ההיסטוריה, כל מי שיהיה חכם ורוצה גם לנצל מגוג ומגוג, כי השנה גורלית כמו שאמרנו, אז צריך לעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ואין גמילות חסדים יותר גדולה מאשר ברוחניות. לתת לאנשים המתים, שהתורה קורא להם מתים, הרשעים קרויים מתים, לתת להם חיים. איך נותנים להם חיים? תורת חיים, עץ חיים היא למחזיקים בה, כי הם חיינו ואורך ימינו. השרב של מי שזוכה לעשות כן, למי שיש שאלות, בבקשה. כן. אחת, אחת. כל יום אחד לא עובד? זה לא יתוקן אף פעם? כן? כבוד הרב, ערב טוב, ושתי סיפורים, יותר נכון לא שאלה, יש לי יותר שתי סיפורים. אחד, כבוד הרב, אני עבדתי עם אדם ש... לא מאמין, לא בתורה ולא בזה. ואחרי שבועיים כבוד הרב שדיבר על כבוד הרבנים, לא זה, פיתרו אותו מעבודה, כבוד הרב. אני נשוי פלוס 3 ילדים, כבוד הרב. אני מוכן לשתף את כולם. יש לי ילדה, מחוץ לנישואים, מאישה לא קשרה, כבוד הרב, ואני 14 שנה עם אשתי הקשרה ועם הילדים שלי. אני עובר, אני מאמין בורא עולם, אני מתחזק, אני הכל, יש לי יראה, כבוד הרב. כל מה שאני רוצה ממך זה ברכה, לא שאלה, לא כלום. כבוד הרב, ושכולם יענו אמן, בעזרת השם,
תגיד לי מה לקבל עליי ואני אקבל, כבוד הרב. אתה שומר מצוות? ברוך השם. ברוך השם, אתה שומר מצוות? ברוך השם. וברוך השם, אני יודע. כן, כבוד הרב. אתה כן, שומר כן, אבל. כן, כבוד הרב. תגיד לי משהו, אתה לומד תורה? כן, כבוד הרב. הלכתי קרוב לשלושה חודשים אצל הרב כחלון, ובגלל שהייתי צריך להכניס עוד הכנסה, לא הספיק לי הכנסה שיש לי משבע עד שהחמש הערב. שמעתי, כמה שעות אתה למדת? הייתי לומד אצלו משעה חמש עד שמונה בערב. שמונה וחצי, שמונה... והיום איזה שעה עד איזה שעה אתה עובד? היום אני עובד משעה חמש, משעה שבע בבוקר עד חמש, ואחרי חמש אני הולך לשטוף מדרגות עד 12 בלילה, כבוד הרב. אתה יכול כבר להמשיך עד הבוקר. האמת, כבוד הרב. וכמה אתה בסוף מרוויח? אני מגיע בסביבות אחרי שתי שש בניינים שיש לי ועבודה קבועה שלי, בסביבות ה-9,000 שקל, כבוד הרב. וזה מספיק? בקושי. זה מספיק, אבל זה הורג אותי. ואתה רוצה לחיות? אמת. ואם תוריד שלושה בניינים? אני גם מוכן להוריד את השישה בניינים, כבוד הרב. רק... כמה יישאר לך? שש? יישאר לי שש. אז אני חושב שאתה תסתפק בשש, או בעוד שלושה בניינים מתוך השש, ותלמד שעתיים כל יום. כל יום שעתיים לא תוותר. ואז הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך טובה, שלא תצטרך גם את העבודות הנוספות. אמן. בסדר? מה לקבל עליי, כבוד הרב? ללמוד שעתיים כל יום. אבל 14 שנה אני... בגלגולים, אתה יודע. אתה רוצה להפסיק להתגלגל, לא? אמת. אז בבקשה, תתחיל. אמרת, מה אני אגיד לך? אמרתי לך. שעתיים כל יום ללמוד. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. תודה. כן, פה שאלה בשורה השנייה. ערב טוב, כבוד הרב. ראשית, אני מודה לך על ההרצאה המאלפת, דברי התורה. אנחנו גם מודים לך שבאת לתלפיות. ההרצאה הזאת, ארגנו אותה לרפואת המנכ״ל של תלפיות, שם טוב, מסעוד בן רינה, והייתי מבקש ברכה מיוחדת ושהקהל יענה אמן. מסעוד? שם טוב, מסעוד בן רינה. שם טוב, מסעוד בן? רינה. רינה, שם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה. אמן. עכשיו יש לי שתי שאלות. אני יודע לא יודע איך בעצם לפתור את השאלות האלה, איך ייפתרו השאלות האלה, אני יודע שהן שאלות קשות. אנחנו נמצאים בתקופה קשה בעם ישראל, כולם יודעים, של פילוגים מקצה לקצה. בין מפלגות, בין דתיים לחילונים, שמאל, ימין, כל הסקטורים למיניהם. והייתי רוצה לדעת אם יש לזה פתרון שאנחנו יכולים לעשות אותו. כי זה מאוד כואב לראות איך שעם ישראל מתגלגל בתקופה הזאת, ורק כאשר באים צרות קשות לעם ישראל, אז הוא מתאחד לתקופה ולזמן קצר ומסוים. לכן אני שואל את הרב, האם אנחנו צריכים לחכות עד שהקדוש ברוך הוא יעשה את הדבר מצידו ואנחנו נשב ונחכה, או שיש לנו לעשות משהו, אפילו משהו, כדי לאחד את העם, כי אנחנו יודעים רק איחוד העם יביא לגאולת העם ולחזור למצב העם כפי שהיה בעבר. בנוסף לזה שאלה נוספת. מתי היה בעבר? אני מניח שכאשר יצאו... אנחנו כבר 2,000 שנה באותה סירה. נכון. אני
אומר בעבר, העבר של יצאנו ממצרים, אז הייתה איזו אחדות והיכן העם. גם שם היה רק שם. פעם אחת, כן. פעם אחת. על זה אני מדבר שפעם אבל הייתה אבל כל השאר אחדות. זה היה ויחנו, ויסעו ויחנו, במחלוקת. כן. כן. אז הייתה אחדות פעם אחת. פעם אחת. קיבלנו את התורה. כן. עכשיו דבר נוסף שאני שואל, הרב, כמה שאני עקבתי אחרי הרצאות שלו במשך תקופה ארוכה, נסע ממדינה למדינה ודיבר אל עם ישראל לקבץ גלויות. אני חושב שאנחנו זקוקים באמת גם היום שהרב יעשה בנושא הזה, גם ייקח את זה בחשבון, להביא את העם ישראל לארץ ישראל, את הגלות, כל היהודים שבגולה, כי אני חושב מה שיחזק אותנו גם זה להחזיר את היהודים לארץ ישראל, כי מה שקוראים, רואים היום בעצם שהגלות נהפכה לדבר העיקר וארץ ישראל היא התפל. אני אגיד לך, התשובה לשתי שאלותיך היא אחת, יראת שמיים. כיוון שאין יראת שמיים ולא יראים את השם, אלא כל אחד ירא שמעמדו יופחת מחברו, וכולם מחוברים לחומר, וכולם עוניינים בהטבה חומרית ולא רוחנית, ממילא כל אחד הוא אינטרסנט, אגואיסט, שדואג לעצמו, ועוד יותר גרוע אינו צרה בשל חברו. אז ממילא אף אחד לא אכפת לו מהשני, והפילוגים הם גדולים וכולי, כי כולם בעלי אינטרסים. אלה שבחוץ לארץ לא רוצים לעלות, בגלל שמצבם כרגע שפר ביחס למה שהיו בארץ ישראל, למי שהיו פה. אז הם חושבים ששם יש להם יותר פטורים ממה שיש פה, פחות מחויבות, פחות לחץ, ארץ האפשרויות הבלתי מוגבלות וכו' וכו'. אבל המוסלמים מזכירים להם התמין שלא יהיה להם נחת גם כן שם. את זה אמרנו להם בהרצאות שיצאנו להם, שזה מה שיקרה להם, ואנחנו בפתיחה רק. אז עכשיו זה דבר שהוא מכנה משותף. אם היה לנו יראה מהשם והיינו חושבים על שמו, אז נדברו, אז נדברו איש אל רעהו. אבל כמה חושבי שמו יש, חושבי שמם יש. הרבה מאוד חושבים על שמם, שיהיה להם שם בגדולים, שהם יהיו מפורסמים, יהיו מכובדים, יהיו ככה, יהיו ככה וככה. רצים מחתונה לחתונה, מרמקול לרמקול, ממיקרופון למיקרופון. זה מה שמחפשים. אף אחד לא מחפש לתת לכלל, לקבל מה הכלל רוצים. זאת הבעיה. לכן אנחנו במצב הזה. השאלה אם אין מה לעשות. יש יראת שמיים, אבל אף אחד לא רוצה גם את זה. כי זה מגביל אותו. ומה עם כל החלומות שלו והדמיונות ומה שהוא חושב שהוא יכול להשיג וכולי, מה, יצטמצם עכשיו בדלת אמות של ההלכה? יהיה מצומצם. אז עכשיו הוא צריך להוציא את הטמבליביזיה מהבית. אז עכשיו הוא לא יכול לשמוע מוזיקה. גם לא יכול בקושי הוא יכול. וכן על זה הדרך. כי אם הוא ירא שמיים, אז הוא צריך תמיד להתחיל להתנער מכל ההבלים. אבל הוא לא ירא שמיים. לכן הוא יכול לאכול מה שהוא רוצה, לשחוק ולגנג, ולמאוס בירי החטא, וכן הלאה. זה מצב האומה. לצערנו הרב. תודה רבה. תהיה בריא. כן, תן לו. בבקשה. שלום כבוד הרב. אפשר לקום? תודה. שלום כבוד הרב. שלום. יש לי שתי בקשות. כן. אני נמצא בגמילה כרגע, והוציא אותי להפסקת טיפול, בגלל שהבאתי חבר שלו באישור ומדריך. מחר יש לי ועדה. שאם מקבלים אותי או מעיפים אותי מהזה. אם אפשר את הברכה שלך. אתה רוצה להישאר שם? אני רוצה להישאר שם. ומה אתה עושה כשאתה שם? קבוצות, יוגה, פסיכודרמה. ויש לך זמן פנוי משהו בשבילך או שכל הזמן בתעסוקה? יש, בטח. אני לומד תורה שם עם חבר. כן? כן. אתה יכול להקפיד על שעתיים כל יום?
אנחנו לומדים זוהר ביחד. וואי, ישר הלכתם על הסוף. הוא הביא את הזוהר. הבנתי, אז תביא לו ספר אחר אתה. אמרתי לו, בוא נלמד לקוטי מוהר"ן, הוא אמר לי, לא רוצה. תשמע, תביא לו בן איש חי, תלמדו הלכות, הלכות, שתדעו מה מותר, מה אסור. בסדר? תביא בן איש חי, בזכות הבן איש חי, יקבלו אותך. אמן. תהיה בריא. ויש עוד, יש לי חבר שם קצת מבולבל. קצת? אומר לי, קצת הרבה. כן. אומר לי, אני מאמין שאני המשיח. ברור, כולם שם זה כאלה. אני לא יודע איך לעזור לו, כבוד הרב. שום דבר, תגיד לו שיתקע בשופר וישחרר אותנו. טוב, כבוד הרב. תהיה בריא. כן, תן לגברת שם בפינה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. כבוד הרב, רציתי את הברכה שלך לכמה נשות קהילות פז לאור המצב. אין לנו תעסוקה לילדים, אין לנו מעונות לילדים, כי בכל מקום אוכלים נבלות וטרפות. כמה אתם פה באזור? אנחנו מאליחין, מקהילת פז אולי 4 משפחות. ברוך השם, מזל טוב מגיע לכם שהולכים לפתוח בית כנסת של קהילות פז שמה. בעזרת השם, כן, אצלהם בבית, ברוך השם. יפה, יפה, אשריכם שתצליחו. אבל אתם יכולות לרכז 4 משפחות, הילדים כולם, וכל פעם אמא אחת תהיה תורנית ותעסיק אותם. לקנות כמה חומרי משחק, למידה ואני לא יודע מה, וככה, ותתחברו עוד יותר, ותבוא בטח עוד משפחה, ותתחבר, ותפסיק לאכול נבלות וטרפות, ותצטרף, וכן הלאה. למה צריך מסגרת חינוכית, מיוחדת, עם מותנו, בתמון, גידלו אותנו פי חוסר, ולא הלכנו לבית יעקב, ולא הלכנו לפה ולא לשם, וגדלו כולם יראים בשלמים. מה הבעיה? אוקיי. אז רק תברך אותנו, שיהיה לנו תצליחו בגדול. אמן, תודה כבוד הרב. כן, שמה בסוף, תן לו בסוף, שמה בצהוב. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לעשות קידוש השם לשם שמיים, לשבור את הטלפון. לשבור, יאללה, קדימה, חבו. בוא, בוא, בוא. בוא לפה, בוא לפה. רגע, שים על הרצפה. רגע, שהוא יכוון את המצלמה, כן, יופי. תגיד, הרי אני מכוון לקיים מצוות. תן לו מייקרופון. הריני מכוון. הריני מכוון. לקיים מצוות. לקיים מצוות. וביערת רע מקרבך. וביערת בד בקרבך. הלו! וביערת הרע. וביערת. ביערת. הרע. הרע. מקרבך. מקרבך. עוז. קשה, תודה רבה. תזכה למצוות. כן, שאלה נוספת. ראיתי. כן, תן לו שמה בצד. שב עם הירוק, ניתן לך בסוף, שב. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. לגבי הכשרויות, ראיתי אותך מדבר וכל זה. אני עוד לא הבנתי אותך, שאם אני הרב, אז הוא אומר לי, תשמע, זה כשר, זה חלק, ואני אוכל רק חלק. וכבוד הרב אומר לי, תשמע, זה טרף. כן, אז מה השאלה? זה לא עולה על הדעת. מה, אנחנו אוכלים טרפות? אם הרב אומר לי במשחטה שאני הולך קונה עכשיו, אני לא שוחט, אני הולך קונה בסופר. כן. אני רואה חלק, הכל חלק, עכשיו יש לך של פולין, של כל מיני, כן? כן. וזה הכל חלק. מה אני צריך לדעת? הבשר. שקית חלק. לא, הבשר חלק, אומר לך, הבשר חלק ושעל זה חותמת חלק. הבנתי.
מה קורה אם אתה הולך לחנות פלאפל, אתה שואל אותו, תגיד לי, השמן טרי? הוא אומר לך, טרי, טרי, עכשיו החלפתי אותו. נו, ואחרי מה זה לא... אתה בשירותים כל היום. מה לעשות? אבל הוא אמר שזה טרי. נו, רגע, שאתה הולך למוסך ומתקן את האוטו ואתה אומר לו, תחליף לי ברקסים, אתה פותח את הגלגל לבדוק ברקסים? לא, אתה מאמין לאיש מוסך. נכון, ולכן... אז גם פה אני מאמין למוסך. ולכן הוא גם מחליף לך אלטרנטור. בסדר, מה זה? למה? אתה בודק, אתה לא בודק. כי הוא מחריט. נו, ואיש מוסך אותו, וגם המשגיח אומר לי, תשמע, חלק, חלק. גם הוא מחריט, שני מחריטים. אבל אתה מאמין למוסך, נכון? מה פתאום מאמין? אז מה, אתה לוקח את האוטו, רגע, חכה, אני מפרק גלגלים? מה פתאום, אני נשאר במוסך לראות מה הוא עושה. באמת? יש לך זמן לשרוף. למי שמוכן שלם, שישלם. מי שלא מוכן, יושב ובודק. אני הלכתי לבדוק בבית המטבחיים, לא סמכתי על חלק, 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 חלק. בסדר? זהו, אז לכן אני יודע שיש נבלות או טריפות. כי אני הייתי במוסך, אתה לא. כל השקיות הם חלק. כל השקיות הם חלק. כן. לא כולם, יש חלק שלך גם קשר. והכסף שלך נחלק. מה, אתה אוכל, לא? לא, הוא גם נחלק. למה יש משגיע אחד? לארבע כשרויות. זה ראיתי גם בטלוויזיה. אתה רואה? זה נחלק. זה ראיתי גם בטלוויזיה. הכסף נחלק. זה החלק. הם מחליקים את הכסף לכיס, ואתה אוכל נבלות וטרפות. למה אתה ככה נראה בלי עין הרע? כי אני חי טוב. חי טוב, זהו. תראה, יש לי דיסקים, דיסקים על כשרות, אתה תראה סרטונים, אתה תראה עובדות, עדים, עדויות, ראשי צוותות, שוחטים מהכל, אתה תקבל הלם של החיים שלך. הלם אתה תקבל. אם אתה אוכל נבלות וטרפות, אתה במצב הטוב, תגיד תודה שאתה לא אוכל חמורים וסוסים. כן? כבר הבאנו דוגמאות וסרטונים והכל, וזה כל הזמן רץ ברשת, אתה יכול לראות לבד. תכתוב בגוגל, בשר חמורים, בכשרות, תראה כמה תמצא. חזירים בראשון לציון, מסעית, נפלו כל החזירים באמצע הכביש, שבוע שעבר. נו, מה, שמו אותם בתור פרות? ודאי. הרב, זה כבר לא הגיוני. נכון, לא הגיוני. זה כבר לא הגיוני. הכל לא הגיוני. תגיד לי, מתחת לאדמה יש מנהרות? כן. יהיה הגיוני, מה זה חולדות? לא. זה חיזבאללה? כן. תכף תראה איך הם יוצאים בצפון. זה הגיוני? כן. אני אמרתי את זה לפני שחלמו על זה. אבל זה מי שערני, אז הוא הגיוני. מי שדואג לאכול... הוא רק שואל שאלה שתכשיר לו את האכילה. תגיד לו שחלק? תכשיר לו את האכילה, אז אם אני יודע שיש משגיח, ואני לא יכול להיות שם, אין משגיח. ואני לא שם. אין משגיח. אני אומר, לא נאכל כלום, אל תאכל כלום, שבבית תאכל, תגדל לבד. לא, אני אגיד לך מה תעשה. תיכנס לסופר, תסתכל מה יש על כל המדפים, כמה מוצרים אתה מעריך יש על כל המדפים? בערך. על כל המדפים? אלף, אלפיים, שלוש, עשר אלף? משהו כזה. תוריד רק את העופות והבשר, כמה נשאר? אבל אי אפשר בלי זה. עשר אלף, לפחות שתיים. אי אפשר בלי זה. חסר לאכול. אי אפשר בלי זה. תאכל טופו, טופו. מה? סויה. זה לא נכנס אצלי בבית. זה הבעיה. בשביל זה, זה יוצא אצלך בבטן. מה לעשות? זה לא נכנס אצלי. אצלי לא נכנס, לא גבינות ולא נכנס. מה לעשות? אז תיקח משחיטה של חבורה, כמו שאנחנו עושים בקהילות פז, שוחטים בקבוצה קטנה, מוסיפים עוד משגיחים ובודקים, ועוד בודק סכינים, ודואגים שיהיה הכי הכי כשר, בלי שום ספק של ספק, ואז אפשר לאכול. זה עולה קצת יותר, אבל זה משתלם במקום לאכול נבלות בחצי מחיר. מה זה? הלאה, מה עוד? שאלה נוספת. כן, הנה פה בשורה שלישית. שורה שלישית.
ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. שתי שאלות, אחת קצת קטנה, אחת טיפה יותר. קודם כל, בן אדם יכול לקבל ברכה מרב, לא משנה מה סדר הגודל, בלי לעשות איזה מצווה, לקבל עליו משהו? תראה, לברך אין בעיה, אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך. ברכות יכולות לתפס גם מאדם פשוט. רב שנותן ברכות סתם ככה, אז זה תלוי. תלוי מי זה בכלל. יש כאלה שהברכות שלהם לא שוות שום דבר. הם תמיד מברכים, אבל כלום לא יוצא. כמו שכתוב בפסוק, אלוהי עץ ואבן. כמו שעץ ואבן לא מועיל ולא מציל ואין אלוהים כאלה, אותו דבר. ויש כאלה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותם, שאכן הברכות שלהם יועילו, וזה כתוב בפסוק. מוציא יקר מזולל, כפי תהיה, מי שמוציא יקר מזולל מחזיר אנשים בתשובה, ברכותיו מתקבלות בשמיים. עכשיו, בדרך כלל צריך לבקש שאדם יקבל על עצמו משהו, אבל יש מקרים שניתן להבחין שאין צורך או אין טעם. אבל זה תלוי במי שמברך. Okay, שאלה שנייה. אני יודע את האלוהים. ברוך השם. אני יודע אותו. מהכתפיים ולמטה. מהראש ומטה. לא, מהראש לא, כי אתה משחית את הפאות. מהכתפיים. מהכתפיים, או. התורה. כן. התורה עצמה, התנך. זה כתוב על ידי מי? על ידי מה? על ידי בורי עולם או על ידי התורה, חמשת חומשי תורה, זה הקדוש ברוך הוא, הכתיב למשה רבנו. נביאים וכתובים נכתבו על ידי נביאים. אוקיי, תודה רבה. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת. הנה הבחור בפינה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. אני לומד בירושלים בישיבה, ו... הרב שם הוא לא בדיוק מכבד את כבוד הרב. יש לנו כמה כבר שנתיים מאז בחירות אנחנו ויכוחים וכל זה. עכשיו מותר לו לחתן, הוא מחתן שם את הבחורים בישיבה. השאלה אם מותר לו לחתן את הבחורים שם? אסור ללמד, אסור ללמוד אצלו. הוא אפיקורוס לפי הרב עובדיה יוסף. עכשיו, הרב ברך אותי בזביל לזיווג שהיה בירושלים, ובדיוק כשבאתי להשלים, לעשות שעתיים לתענית דיבור, הודיעו לי שסבתא שלי נפטרה בדיוק בזה, והייתי צריך לנסוע במונית, הלוואי הייתה ב-12 בלילה, אז נתקע לי הרצף. היה הפסק. היה הפסק, כן. נו, עוד רק התחלת, תתחיל עוד פעם. ללמוד צריכים בלב אחי. היה קשה לי שעתיים רצוף. למה קשה? עדה קשה לי. ואם אשתך תרצה שתשב את השעתיים רצוף? מה תגיד? קשה לי? התורה אמרה שעה לשבת עם האישה. איפה כתוב? איפה כתוב? שעתיים רצופות ללמוד תורה זה אינפוזיה להתחבר לקדוש ברוך הוא. אינפוזיה. אתה לא רוצה להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, אז איך תשב בגן עדן? שמה 24 שעות לנצח. לא, אני לומד תורה, לומד 7 שעות, 8 שעות ביום. אבל ברצף. אין הפסקות בגן עדן. בעזרת השם. לא יוצאים לעשן סיגריה. עכשיו... קח את זה רציני. עכשיו אני לא יודע מה לעשות, אני לא רוצה להישאר שם בישיבה.
כי אני לא יכול לשמוע כמו שאתה אומר לשמוע. אז תעבור, מקום אחר, שנתיים לקח לך להבין את זה. לא, בתחילה, כי אני שם, בסך הכל אני עוזר לבחורים שם, בתחילה הייתי לבד, ועכשיו יש כמה שבעה אנשים לא אוכלים בשר שם. ברוך השם. ונראה לי גם זה הרב לא מעיף אותי, כי שהם לא, הם יעזו, שלא ירצו לעזוב גם הם. אם אתם הולכים למקום יותר טוב, עדיף? שאלה שזה בחורים מבוגרים, אין לנו ישיבות. אז תקימו ישיבה לבד. לא טוב? איפה נקים? מה זה איפה? לוקחים חדר ומקימים. מתחילים לאסוף צדקות, כמו כולם, והם מחלקלים את החבר'ה. אתה יכול ברגע להיות ראש כולל. אולי אני אבוא לרב. אתה רוצה לבוא אליי? על העיני, תבוא. תודה רבה. תהיה בריא. תודה. כן. תן לו שמה. מי זה? תן לו שמה שמרים את האצבע. כן. שלום כבוד הרב. שלום. לי קוראים חן, ורציתי להגיד לך תודה ש... אני מקווה בעזרת השם שהוצאת אותי מהגיהנום ולפחות הראית לי את הדרך לגן עדן. הייתי חילוני ועכשיו ברוך השם חזרתי לפני כמה שנים בתשובה. ברוך השם. ואני מדבר בשם אשתי ובשמי. שנינו באמת רוצים להגיד לך תודה. אנחנו מאוד מאוד אוהבים לשמוע אותך. ואני אוהב אותך, באמת תודה, מכל הלב. תודה, תודה. אין לי שאלה, רק אנחנו נשואים ועדיין אין לנו ילדים. רציתי ממך בבקשה ברכה. כמה זמן? שנה אנחנו נשואים. אתה תלמד שעתיים בתענית דיבור כל יום שלושה חודשים רצוף, כולל שבת וחגים. אשתך תלמד חצי שעה כל יום ספר שערי תשובה שרבנו יונה. שלושה חודשים רצוף, כולל שבת וחגים, ושניכם תזכו לזרע חי וקיים, מהרה. אמן. תודה רבה. שורות טובות. תודה. כן, תן פה עוד שאלה. שלום עליך, כבוד הרב. שלום. בדקתי בכל השדרנים, לא מוצאים לי עדיין אישה מתאימה. הייתי שואל את כל אדם, מה עושים מצב כזה? ויש לי קשיים בבוקר לקום, מוקדם גם. כנראה שהיא לא נרשמה אצל השטחנים שאתה ביקרת, אבל כמה זמן אתה מחפש? מחפש, הרבה זמן כבר. ולא מוצאים לי. אלה כמה פגישות, אבל זה לא היה אקטואלי כזה. תלמד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף. אני עובד, איך אני אעשה את זה בדיוק? כמה אתה עובד? גם כן עד 12 בלילה, או ששמונה שעות? אני עובד מ-7 עד 4. 8 שעות. כן. נשאר 16. כן. נו, אז מה הבעיה? איפה? חסר לך עוד 2 שעות לקחת? עוד בא הבדל, תקלח, כל הדברים האלה. תקלחת עוד חצי שעה, נו. אכלת עוד שעה, נו. נשארו לך 14 וחצי שעות. ולגבי קמה בבוקר, קשה לקום בבוקר. אני קם מאוחר, לפעמים אני קם ב... באיזה שעה אתה הולך לישון? אחד בלילה, שתיים בלילה. מה אתה עושה עד אז? נגמרו התוכניות ב-11. פסוקו של יום. מה אתה עושה עד השתיים? לא יודע, לא יודע. לא יודע. לפעמים בחוץ, אני חוזר מאוחר. לא בחוץ ולא כלום. תלך לישון בשעה 8 ותקום ב-4 ותלך למיגוו. ואחרי זה תלך לפלל בנץ ותלמד שעתיים. אני בשעה כזאת לא מצא בנתניה אצל הרב משה בן משה. בסדר, אבל תקום ב-4 בבוקר. תישן ב-8. איך אני נשען ב-8? אני ב-8 ו-5 יש שיעור בנתניה. עד איזה שעה? עד 9:15. אז איך אמרת שאין לך זמן ללמוד? אז תוסיף רק עוד שעה והכל בסדר. אז תישן ב-10. ותקום אפילו ב-6. ואם תקום ב-6 עוד תספיק לנץ. זה 8 שעות לישון. זה כמו 2 אנשים. נו, מה הבעיה? לא בעיה. אבל לישון, ללכת לישון. מה לגבי השידוך?
השידורים. אמרתי, תלמד שעתיים ברציפות בתענית דיבור, שלושה חודשים רצוף, כולל שבת וחגים, ותזכה לזיווג הגון. אמן, אמן. אבל תעשה מה שאני אומר, גם בשינה וגם בלימוד. כן, עכשיו לגבי אכילה, אני אוכל אצל ההורים בערב שבת, בשר. אצל מי? אצל ההורים. כן. עכשיו לגבי הרב דיבר על נבלות וטריפות. נכון. עכשיו מה עושים לגבי כיבוד הורים? זה לא נעים. אם היא תשאל למה אני לא אוכל. אתה תגיד לה שאסור גם לה לאכול, ואתה לוקח את הכלים להגעלה. אבל היא תגיד לי, מה אנחנו עכשיו אתה... מה זה מה אנחנו? עכשיו התברר לנו... היא תגיד לי, מה עכשיו אתה תגיד לנו עכשיו לאכול או לאכול? לא, אני לא אגיד לכם לאכול או לאכול, אני אגיד לכם מה אתם אוכלים. ואני לא רוצה לאכול מזה. ואתה לא עובר על כיבוד אביהם. והם יגידו, אתה תכתיב לנו, מה נעשה? מה אני אעשה? אמרתי לך שתכתיב? לא. אתה תגיד מה הם אוכלים. אל תכתיב. אז מה, לא נאכל בכלל לבשר? למה? אתה יכול לקחת בקהילות פז. ואם לא, תאכל דגים. הם לא עושים דגים, בשר. אתה, אתה! הם יאכלו מה שהם רוצים, אתה תגיד להם רק שזה נבלות וטרפות. אם הם לא מאמינים, שישמעו את הדיסק של המאכלות האסורות. אם הם לא רוצים, זה לא בעיה שלך, אבל אתה לא יכול לאכול. אני לא אוהב כיבוד אביהם? אמרתי שלא. מותר לעבור על מצווה בשביל כיבוד אביהם? לא. כתוב, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם. שאם יאמרו לך אביך ואמך חלל שבת, או שאר המצוות, אומר רש"י, אין אתה שומע עליהם, כי אני השם שלך ושל אבוק ואבו אבוק. הבנת? הבנתי. זהו. ואם אני חוזר בסביבות 11 הביתה, כבוד הרב, יש בזה בעיה? בשביל מה אתה רוצה לבזבז שעה? תראי מתי אני חוזר מהכיוון לפעמים, לפעמים אני חוזר עשר וחצי. לא, תרוץ מהר לישון. מהר. כבוד הרב יכול לתת לי ברכה בעזרת השם? אמרתי כבר, ברכתי פעמיים. לפחות שאתה שואל אל תישן. תהיה בריא מותק, שיהיה לך בהצלחה. רגע, שב רגע, תכף נראה, שב. עוד מישהו לפני שנסגור את הבסטה? אני יודע, אני אושרתי אותו אחרון. חכה, חכה, אתה אחרון, רגע. עוד מישהו? תן לו, אתה כבר שאלת, רגע. שאלה אחרת? אז רגע, אז הוא כבר היה קודם לפניך, תן לו, תן לו. כבוד הרב. כן. בבקשה, אני מבקש ממך, תברך אותי לזיווג הגון. מה שמך ושם האמא? מאור בן מרגריטה. מאור בן? מרגריטה. מרגריטה, השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה, בזכות שאתה לומד את השעתיים תורה, שלושה חודשים רצוף בתענית דיבור. אמן. כן. יוסף בן טובה וורד בת שולמית יזכו בעזרת השם לזרע חי וקיים מהרה. כן, תן לבחור שמה ששאל בהתחלה. כבוד הרב. כן. רציתי לשאול בבקשה. חבר שאל אותי ולא ידעתי איך לענות לו. בדור המבול הביא 120 שנה. בדור הפלגה 40 יום. וביונה, אם אני לא טועה, עוד 40 יום. איך זה, כבוד הרב? למה הפרשים? כן, גדולים. תראה, אני לא קובע בשמיים כמה הסטופר של הקדוש ברוך הוא עובד, אבל הקדוש ברוך הוא נתן הזדמנות לדור שלם. דור שלם מגיע להם קצת יותר, נתן להם 120 שנה, אבל דור שבא אחרי דור המבול, אחרי שראו שהיה מבול, ואלה צאצאי ניצולי המבול, לא צריך לתת להם הרבה זמן בשביל שיבינו שהקדוש ברוך הוא רציני. ובנינווה אותו דבר, אחרי שפרעו קיבל את העשר מכות וכו' וכו' וכו', ואחר כך הוא ניצל ונשאר להיות מלך נינווה, לא היה צריך התראה יותר מדי גדולה, והוא הבין תכף ומיד. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. אז נשאר לנו הבחור בירוק, כן, תן לו.
מי שירצה ציצית יוכל לגשת לפה עוד מעט, וכיסוי ראש וכיפור. תודה. צריך לתנועות בכלא, בכלא. מה אני יכול לעשות? מה יש לך? תנועות בכלא. לא הבנתי. תנועות, תנועות. תנועות, מאיזה גיל זה? לא, בכלא, בכלא, בכלא. בכלא. כמה זמן היית בכלא? שנה וחצי. וטיפלו בך בתרופות שם? כן, לא, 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 לא. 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 פחדת שם? כן, בטח, קשה מאוד. קשה מאוד. ויש טיפול לזה, אומרים הרופאים? כן, יש לי כדורים, כדורים. כדורים. ואתה לומד תורה? כן, כל יום, ארון לקחנו, כל יום, ארון לקחנו. טוב. מה שמך ושם האמא? פנחס בן שרה. פנחס בן שרה? השם יציל אותך מכל תנועה יתרה, אמן. ותזכה בעזרת השם יתברך לחזור לאיתנך בריא ושלם. אמן, אמן, אמן. תהיה בריא. אני מודה לכל הקהל, ברוכים תהיו לשם. מי שרוצה ציציות, כיסוי ראש והכל יוכל לקבל פה. מי שירצה להשתתף בהרצאות הגדולות שאנחנו הולכים לעשות בעזרת השם יתברך במניה של 500 שקלים, יוכל להתנדב ולהיות שותף בהרצאות הגדולות הראשונה בירושלים, 1,700 עד 3,000 איש. בבקשה. רבי חנניה בן עקשיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדר.